חבר'ה קראו לי טבע נפגשים, יושבים על כוסית, מרביצים מנייסים, נקבע שם בשוק במקום הקבוע, נפתח בר חדש לפני כשבוע. מגיע גם אלי, חזר ממיימי, וסולי ובני וניסים חממי. אומרים שעכשיו זו בדיוק העונה, אפשר לעשות שם מכה הגונה. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. צרבו לי סדרה חדשה מדהימה, הבטיחו שלא אוכל לקום עד תומה. שלחו לי בוואטסאפ 3 מרחונים, קוראים מצחוק שאין כאלה דברים. ושייקה גילה שאפשר להשקיע באופציות בנסדק מבלי להזיע. צריך רק לשבת שעה-שעתיים ב9 בערב כשבוול סטריט זה 2. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. נכון שבלי קצת פרנסה אתה לא באמת שווה. מחברוסה בבוקר לא נביא את ה-BMW. אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש החדש. שואלים אותי כולם מה סוד הקסם ומה בדיוק מיוחד כל כך במנחס חינוך של שרי חסד. נו לך תסביר מה זאת חוויה מקיפה של תורה ועבודה וגמח, של וויסקי וגלה וצ'ונט משובח, ועל כולם מנצח בחום בלי מידה אהובנו רבי יעקב האיש על העדה. קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש החדש. כל יום אני נרגש, כל פעם מחדש, של מקומי הקבוע ניגש פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי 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 פה בבית המדרש.